אפשר קצת לשבת, לראות מה נשאר. לשנות הרגלים זה לא קל, לצאת ממשבר ובכלל, הכל נראה אחרת כשמשהו נגמר. לשבת, לנוח, לנשום נשימה קלה, עם כוח לשכוח הרגל שהיה. לא חושבת כמו בעבר, לא נפגעת מכל דבר, הכל נראה אחרת כשמשהו נגמר. ואפילו כשיש רגע קשה, אז לא נשברת שוב. השקט חודר ויש שדוקר, נזכרת מה כאן חשוב. אז יושבת, כותבת, מנסה לחזור לשגרה, לא פוחדת, עובדת, פחות רגישה. לשנות הרגלים זה לא קל, לצאת ממשבר ובכלל, הכל נראה אחרת כשמשהו נגמר.